בוא נמשיך. כל דבר. טוב, לא משנה. לדעתי אחר נשים קונטורים. איפה? יש את הקונטורים שלי. אם על הקונטור הזה ממש אני מתרגשת. לא רוצה שיש קונטורים. כאן קניתי עוד 2. לתת לה, אבל בסדר. כי אני לא יודעת ממנו. אני מתרגשת. אמא. כבר כאילו נותנים לי לייק. מאמינים שנותנים לי כבר לייק. אפילו עוד לא סיימתי הכל וממש תודה. כל סרטון נותנים לי לייק, אין סרטון שאין לו לייק. זה נדיר מלא. הגבוה מחום כזה שרציתי, לקחתי 180. אמא שלי המליצה לי לקחת 181 ואמרתי, זה לא מותר הגוון שלי, זה לא כל כך מתאים לי, אז אמרתי, לא, אני לא מוכנה לקבל את זה. וכאילו אמרתי, לא בא לי זה. נדיר. אתם ראיתם שזה נדיר, טפו. נדיר. טוב, אז הנה יש לי אותו, את הקונטור הזה. בורים. כאילו, זה... כמו שזה לא כל כך מכיר, אבל... זה עוד נדיר. אמא. אני לא אנסה את זה, כמובן שאני לא אנסה. שנייה, אני אביא עוד דבר אחד, כי אני אפשר להספיק עוד דבר אחד. רציתי מהר את הטינט הזה, השחור. יאללה. הוא קודם כל חדש, הוא השחור, כולם מדברים עליו בטיקטוק וביוטיוב והכל כמעט. גם באינסטגרם, גם הכל. טינט, השחור שכולם מדברים עליו, לא ניסיתי אותו ונעשה אותו סרטון הבא. לדעתי הוא יראה עליי מאוד יפה וביי.